אקסלנט, מקום מאוד מאוד יפה, חשוב מאוד לנקות את ארץ הארץ הקודש. אנחנו נהנים מהכנרת, כשהיא נקייה, גם הרבה יותר, יותר נהנים ממנה, הרבה יותר יפה. כל הכבוד לבי ליפולנד, אותו ישראלי שגר פה כבר כמעט 50 שנה, הכנרת נראית הרבה יותר יפה בשביל תרגול. שמח לכולם, אני אוהד, יש לי ורד, היינו בטיול פה בסביב הכנרת, רצינו לעצור פה על החוף, פתאום אנחנו רואים כבר הרבה אנשים מנקים את החוף, לא הבנו מה קורה, נתנו לשאול שאלות, חבר'ה שהגיעו מארצות הברית, לעזור לנקות את ארץ ישראל הקדושה, אם לא אנחנו ננקה, מי ינקה אחרי? מי ינקה? כל אחד מאיתנו ייקח משמע על הארץ הקדושה שיש לנו, כי אין לנו ארץ אחרת, חג שמח לכולם.